מצעד האומני. מגיש מנחם טוקר. ועכשיו מצטרף אליי בשיחת וידאו גדול הזמר החסידי, מוטי שטיימץ. מוטי, מה שלומך? ברוך השם, שלומי בסדר, מה איתך מנחם? איזה קריירה אדירה. תגיד, אתה האמנת בהצלחה הזאת? אני מאמין שהקדוש ברוך הוא יכול לתת לכל בן אדם את העוצמות בשביל לעשות לעם ישראל טוב. תפרדל! איך אתה מסביר את כל הכמות האדירה הזאת של ההופעות שהיו לך כאן בתקופה האחרונה, כל ציומי השס והקומזיצים והשירים והאירועים? ברוך השם, ברוך השם, סייעתא דשמיא, וכמובן צריך להגיד תודה ענקית לנציגי הציבור, לרב אריה דרעי, ואתה יודע, בלי פוליטיקה עכשיו, אבל באמת מגיע לו תודה שהוא מתמסר למען הציבור, שיהיה תקציבים להופעות, ומגיע לו תודה רבה על זה. אי אפשר לשכוח את הרגע הגדול, הסערה האדירה שהגיעה לכל מקום. אפולה, בואו נזכר. מאוד מתרגש, מאוד, כן. אחרי כל הבלגן הזה, וברוך השם הקידוש השם הגדול שזכיתי לעשות. עם ישראל הרוויח. מי שניסה להיות פטרון שלנו ולכפות עלינו את המושגים שלו, הפסיד היום. יפה, מוטי, מה הלאה? דיסק חדש, אלבום חדש, שיר חדש. כן, בעזרת השם, בימים הקרובים, בימים האלה, אני מוציא שיר, דווקא שיר קצבי קצת, לתקופה הזאת של פורים, יותר שמחה, יותר עליזות, שיר עתיק עם חסידות סלונים, בעזרת השם, ועומר ביום ההוא. Looking forward, כמו שאומרים. מוטי שטיימץ, תודה רבה שדיברת איתי, בהצלחה, מתגעגעים אליך כאן.